אז שלום לכולם ובוקר טוב לכם, מה שלומכם? איך אתם עוברים את הימים האלה? אני פה בסטודיו שלי, שזה כמו חדר גוונים רק שלי, ממש מקום כיפי שאני מאוד אוהבת להיות בו, כמו שאתם אוהבים להגיע לחדר גוונים. ובסטודיו שלי אני באמת עובדת על כל הדברים שאני אוהבת לעשות באומנות. תראו את הידיים שלי, אני כבר אחרי צביעה באומנות הבוקר. אז היום אנחנו נכין משהו שאני חושבת שהוא יהיה מאוד מאוד כיפי לעשות. אני בימים האלה מרגישה שהציור הוא מאוד עוזר לי. ציור משחרר לי את המוח ואני מציירת המון דברים יפים. וגם אתם, ילדי כיתה א' שכבר למדנו לעבוד בציור עם צבעי פנדה, אז אנחנו נעבוד היום על ציור. זה הציור שנכין, שזה ציור שיש בו גם כיתה א' למדנו על אור וצל, אם אתם זוכרים. והיום וכיתה ב' למדנו על לחתוך ציור עם מסקנטפ. אז אנחנו היום נעבוד בשתי הטכניקות האלה, עם צבעי פנדה. וצבעי פנדה, אם אני לא טועה, כיתה א' אני יודעת שיש לכם, כיתה ב' אני מקווה מאוד שגם לכם יש. אז אנחנו לוקחים דף, אפשר דף רגיל, אפשר דף מיוחד. אנחנו צריכים סלוטפ, אפשר סלוטפ קירות, אפשר סלוטפ רגיל, ואנחנו צריכים צבעי פנדה. לי יש ממש צבעי פנדה מגוונים, הרבה מהילדים יש להם את הסט הזה של כיתה א', ואנחנו נעבוד בשני הסטים. אבל מי שלא מוצא צבע ממה שיש לי, אני אסביר איך אפשר לעשות. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים קודם כל את הדף, ואנחנו לוקחים סלוטפ, וחותכים אותו, וחותכים את הסלוטפ. אם יש לכם דק אז לא צריך, ואנחנו חותכים את הסלוטפ בצורה ממש מה שיוצא לנו, ומנסים לשים את הסלוטפ, רגע נראה לכם, שמים את הסלוטפ, שיהיה לנו, לא חותכים בדיוק לחצי את הדף, כי אנחנו רוצים, רוב הדף יהיה הדשא והאופק, ולמעלה יהיו השמיים. אז חותכים את זה לשליש ושליש. לשני שליש ושליש. שיותר מחצי יהיה הדשא וקצת יהיה השמיים. בסדר? אני אקרב לכם שתראו. ואיך אנחנו מתחילים? אנחנו לוקחים את הצבע הירוק. מי שיש לו בסט צבע ירוק אחד, זה בסדר. מי שיש לו כמה צבעים זה גם טוב. מתחילים עם צבע הירוק הכהה. מי שיש לו פה, וצובעים את זה, רגע, אנחנו צובעים את זה, לא את הכל, אנחנו צובעים ככה, אוקיי? ואנחנו יכולים להוסיף, מי שיש לו פה עוד צבע ירוק בהיר, או ירוק נוסף, מוסיפים עוד צבע ירוק. מוסיפים עוד צבע ירוק. אחר כך אנחנו נרצה להוסיף עוד צבע ירוק מאוד בהיר. אז מי שאין לו עוד צבע ירוק בסט שלו, לוקח ירוק ולבן. מי שיש לו עוד צבע ירוק בהיר, מוסיף עוד ירוק. רגע, זה ירוק מדי. ניקח ירוק בהיר. ירוק יותר בהיר. וממש בסוף אנחנו ניקח אפור. אם יש לכם כל מיני גוונים של אפור, אז תיקחו את האפור הבהיר, ואם לא, אז תיקחו את האפור מה שיש לכם. עכשיו שימו לב, הצביעה שלי היא לא מלאה, היא לא חזקה, היא ממש רופפת, כי תכף אני אראה לכם מה אנחנו נעשה. אם סיימנו פה, אנחנו עוברים ללבן. על הכל אנחנו מטשטשים בלבן. אני מטשטשת, ממלאה את כל החריצים שיש בלבן. הלבן המטרה שלו זה לתת לזה גוון בהיר יותר, ושהוא מטושטש. אז אני עכשיו עושה ככה יהיה לי אחרי שעשיתי את הלבן, ואני לוקחת טישו, אני רוצה שיהיה לידי טישו, לא אמרתי לכם שזה חומר נצרך, אבל הוא נצרך, ואני מטשטשת את הכל. אני עובדת למעלה למטה, בסדר? לא מערבבת את הצבעים, אני עוברת שכבה ומורחת אותה, את הפנדה הזאת. אני רוצה למרוח אותה. שימו לב, מרחתי את הכל בפנדה. רואים? ועכשיו אנחנו נעבור לשמיים. לשמיים אני אצטרך את הצבעי הכחול, תכלת, לבן. מי שיש לו גוונים יכול, וגם פה אנחנו נתחיל מהכחול הכהה ונרד לבהיר. אז אנחנו לוקחים כחול, מתחילים את השמיים מלמעלה. השמיים מתחילים להיות בכחול כהה. ואחר כך אני לוקחת תכלת, מי שיש לו תכלת, מי שיש לו, ואני יכולה להוסיף עוד
גוון של תכלת שיש לי. מי שאין לו כל מיני גוונים מוסיף פשוט בשלב הזה לבן. אנחנו לוקחים כחול ותכלת. וגם פה הצביעה היא לא צביעה מלאה, כי אנחנו ממש ממש רוצים להשאיר מקום לאופק שאנחנו צריכים לעשות אותו בלבן. ולמרוח. אני שמה מעל הכל לבן ומורחת. אני רואה שאתם לא רואים, אני מסדרת את זה. ככה, אלה הצבעי השמיים שלי. וגם עכשיו אני לוקחת טישו, אני אקח חתיכה נוספת של טישו, לא זאת שמלוכלכת כבר בירוק. שימו לב שמה שקורה באיזשהו שלב זה שהידיים שלנו נצבעות. אז גם אותם אני רגע אנקה כדי שהם לא ילכלכו לי את הציור בגוונים. וגם עכשיו אני מורחת את הגוונים שהשתלבו אחד בשני. שימו לב מה קרה פה. מה קרה פה? הופה, השמיים שלי משתלבים. אתם רואים, יש לי למעלה, למטה, ירוק ולמעלה. מה שאני אעשה עכשיו, זה שבעצם אני אקח את הצבע הירוק הכהה שלי, שיש לי בחבילה, ואני אתחיל לצייר את הדשא. הדשא לא יעלה עד למעלה, שימו לב, הוא מגיע עד הקו האפור, פחות או יותר. אני עושה, פעם אני אעשה קווים דקים של עלים, של גבעולים בעצם. זה הדשא. אני רוצה שיהיה לי צמחייה. צמחייה מתחילה מלמטה, ללמעלה. אני רוצה קווים של צמחייה. אבל זה לא מספיק לי. אני מוסיפה פה עוד צבע, עוד גוון של ירוק. ובצמחייה יש גם איזה עוד צבעים? צהוב, נכון? לפעמים צומחים עלים יבשים. אז גם בזה אני אעשה קווים דקים. את הקווים הדקים אני עושה עם השפיץ. אני עושה קווים דקים. ואחר כך אני בעצם מוסיפה עוד איזשהו גוון בשבילי, אבל אתם ממש, אם אין לכם עוד צבעים, אתם לא חייבים. עוד גוון ירוק, וכל זה גבעולים. וזה כבר נראה, תסכימו איתי שזה כבר נראה כמו צמחייה פורחת. ועכשיו אני אקח בעצם פרחים, אני מוסיפה פה פרחים כי אני רוצה את הפריחה, אנחנו בשלב הפריחה היפהפייה. את הפרחים אני אקח עם איזשהם צבעים בהירים יותר, הכחול, הוורוד, הצהוב החזק, הכתום, בסדר, אנחנו רוצים ממש פריחה יפה. מישהו יכול להחליט שדווקא בא לו רק שתי צבעים, זה גם ממש בסדר. ואנחנו עושים אותם בנקודות. אני עושה נקודה. בעצם זה מייצר לי פרחים שהם דומים לפרחים הסגולים שפורחים עכשיו. אז אני עושה אותם נקודות, אני לא עושה את זה לפי סדר מסוים. פעם אני עושה את זה גבוה, פעם אני עושה נמוך. זה הפריחה הזאת. ועכשיו אנחנו נעבור לעשות את הפריחה הוורודה, גם נוסיף לזה את הפרחים הוורודים. פעם אני אעשה אותם כאן, פעם אני אעשה את זה כאן. ולמטה גם, כמובן שלא כל הפרחים פורחים באותו גובה, נכון? אז אני מוסיפה, וזה פשוט לעשות עיגולים קטנים. עכשיו אני אוסיף לזה את הפריחה האדומה, כי גם הנרקיסים, אני אנסה לעשות אותם בצורה קצת שונה, כמו אליפסה. אתם רואים? בעצם אני לא מחברת אותם לקו ספציפי, אני פשוט מפזרת אותם. ואז זה יוצר לי מין תחושה שכל השדה הפריחה הזה הוא פורח. יש לנו שדה פורח. עכשיו אנחנו נעבור לעשות את השמיים. השמיים אנחנו צריכים צבע לבן. אנחנו נעשה קצת עננים ונטשטש אותם. איך אני עושה את העננים? אני לוקחת בעצם צורה של ענן. אוקיי, אני מציירת אותם, כמה עננים כאלה. אפשר להחליט הרבה, אפשר להחליט קצת, אבל אני לא משאירה אותם ככה. אני ממש לוקחת שוב את הטישו, וגם אותם אני מטשטשת.
מה הטשטוש גורם לזה לעשות? בעצם לראות שזה משתלב. אני אוסיף פה בצד גם איזושהי שמש, וגם אותה אני אצייר ואטשטש. אני לא אשאיר אותה חזקה ככה, כמו ציור שנראה לא ככה, בעצם ככה אני עושה את זה בהתחלה, אבל אני רוצה שהיא תשתלב לי בתמונה. אז גם אותה, תראו מה קורה, עם טישו אני מטשטשת אותה. בעצם אני רוצה שהיא תתפזר לי, העילה של השמש תתפזר לי. יפה. אבל עכשיו אני רוצה גם לצייר קו אופק. מה אני עושה? אני לוקחת את הפנדה השחורה שלי, הפנדה השחורה, וממש אני עוברת איתה על כל הקו. הקו של הסלוטפ ששמנו, עוד לא מוצאים את הסלוטפ. אוקיי, שימו לב איך אני עושה את זה. מלמעלה ומלמטה. מה יקרה לי כאן? תסתכלו. אתם רואים? זה מייצייר לי את הפס אופק. ועכשיו, רק אחרי שציירתי, אני אוציא את הסלוטפ. שימו לב שמי שיש לו סלוטפ רגיל ולא סלוטפ קירות, צריך לעשות את זה בזהירות שלא יקרה לו כל הדף. הוא ממש צריך להוציא בעדינות. סלוטפ קירות יצא יותר בקלות. אז אני שולפת את זה, ושימו לב מה יצא לי פה. ממש את הקו האופק. עכשיו אני צובעת אותו בפנים. ואותו דבר, אני עושה צביעה עדינה, כי אני אמרח את הפסטל, את הצבע פסטל. אני מוסיפה לזה פה, מי שיש לו פה צבע חום, או אפור, זה הזמן להוסיף את הצבעים הקהים האלה, שיצרו לנו מין הרים ואופק. וגם פה אני לוקחת טישו, ואני מטשטשת, שימו לב מה אני עושה. אני מציירת לי בעצם איזשהו אופק. עכשיו, על האופק הזה הוא לא נשאר רק כמו איזה ערים לא ברורים. אנחנו ממש מעליהם נצייר לנו את העצים האלה. העצים שבעצם משתקפים לנו בצל. אוקיי? אז אנחנו נעשה עכשיו את העצים. את העצים אנחנו עושים כלפי השמיים, והצל כלפי הדשא. בסדר? אז אנחנו נעשה את זה ככה. אנחנו נעשה קו. אני רוצה להראות לכם תכף מקרוב. אנחנו נעשה קו, ואנחנו נעשה מין משולשים כאלה. פעם אנחנו נעשה אותם גבוהים, שממש אפילו עולים על הענן שעשינו, אתם רואים? אנחנו נעשה אותם גבוהים, ופעם נעשה אותם נמוכים. פעם נעשה אותם בכלל הצד הזה. אנחנו עושים קו ומין משולש כזה, שמטושטש. זה לא בדיוק קו ברור. ואנחנו נעשה, למה זה נראה מטושטש? כי בעצם באופק אתה לא רואה את הדברים ממש בברור. אתה רואה איזשהו צל של משהו גדול. אנחנו נעשה עוד כמה כאלה. אפשר להחליט על קצת, אפשר להחליט הרבה. כן, צריך שיהיה רווחים ביניהם. אפילו שימו לב, אני עולה פה ממש על השמש. אתם רואים? אני נכנסת לתוך השמש. למה? מה זה נותן לי? זה נותן לי תחושה של מרחק. אוקיי? בעצם השמש נמצאת מאחורי העצים שאני עושה. שמים לב? מדי פעם אני אוסיף אפילו כאן כמה כאלה קטנים. בעצם איזה שהם קווים קטנים שיתנו לי גם דוגמה של היער הזה שפורח. ואז אני עושה עכשיו את הצל. מול כל אחד אני אעשה בעצם את אותו דבר לצד למטה. אני אעשה בעצם עץ מול עץ. אני אנסה שזה יהיה דומה, אבל זה לא חייב, כי בדיוק הצל הוא לא בדיוק, נכון כמו שאנחנו עומדים בצל והוא לא בדיוק מסמן אותנו, אז גם פה, הצל הוא רק השתקפות. אנחנו נעשה השתקפות, אתם רואים? השתקפות. אתם רואים איזה יופי? וממש, תכף אנחנו נסיים. אפשר לעשות כל מיני צורות של עצים. למטה אנחנו לא נוסיף את הקווים האלה, כדי שזה לא, כי זה נראה פחות טוב.
וככה יוצא לנו בעצם איזושהי תמונה שמרחוק היא נראית השתקפות, ומקרוב אנחנו יודעים איזה שכבות עשינו. זה יצא לכם תמונה נהדרת, ואני ממש ממש אשמח לראות ילדים שעושים את זה ושולחים לי תמונה. ומי שיש לו עוד שאלות כמובן ולא מצליח, אז אפשר להתקשר אליי ואפשר דרך אימא לשלוח הודעה, ואני אענה לכולם. להתראות חמודים, אני מקווה שניפגש בקרוב בחדר גוונים ובכלל בבית ספר. ובינתיים תיצרו לעצמכם זמן שאתם יוצרים, כי זה הכי מרגיע והכי כיף בעולם. להתראות.